ברוכים הבאים לחברת אחים כהן. יבואנית, יצרנית ומפיצה של מוצרים ופתרונות קולינריים ייחודיים ברחבי הארץ והעולם. מרלו"ג החברה מתפרס על פני שטח של 12,000 מטרים רבועים, ומאחסן מגוון עצום של מוצרי מזון למטבח המוסדי, בתנאים אופטימליים ובשלושה מצבי צבירה: מצונן, יבש וקפוא. קשרי שותפות עם ספקים מהטובים בעולם מאפשרים לייבא פתרונות קולינריים ייחודיים המותאמים לחיך הישראלי. לצד מוצרי הייבוא פועל מערך ייצור הכולל מעבדת מזון, מפעל עיבוד ואריזה ומחלקת הבטחת איכות קפדנית. כולם פועלים בתנאים המחמירים ביותר. למוצרי החברה השגחה קפדנית של מגוון כשרויות ותו התקן הבינלאומי להבטחת איכות המזון. בנוסף, זוכים לקוחות החברה לשירות ייחודי, הכולל ייצור פתרונות קולינריים אישיים בהתאם לצורכי הלקוח. מערכות לניהול מלאי המרכז הלוגיסטי החדשני מסייעות לביצוע אספקה קבועה ומהירה ללא תיווך ל2,000 לקוחות מרוצים מטבריה ועד אילת. בזכות מערכת מתקדמת לייעול קווי הפצה, לקוחות החברה נהנים ממערך מדויק של נתיבי הפצה וגמישות במועדי האספקה. מערכות בינה עסקית מספקות למנהלים מידע המשפר את יעילות השירות ללקוח, ואפליקציה חדישה מאפשרת ללקוח קנייה נוחה, בקלות וביעילות. ההצלחה של חברת אחים כהן מושתתת על מסורת של טעמים משובחים ושירות מצוין. זה התחיל עוד כאשר שני אחים צעירים עם שאיפות גדולות ניהלו חנות קטנה בשוק לוינסקי. בתבונה, יושר ועבודה קשה, החברה צמחה והתרחבה, וכיום מעסיקה כ140 עובדים ששמים מדי יום את הלקוח במרכז. אחים כהן, מומחים בשירות ובמתן פתרונות קולינריים.